ده انا محتاج ادرس. تمام. هذا البقاطة. هبعت بمجد האחים הברק האלוקי שבנשמת החשמונאים נתפוצץ לניצוצות. בעתיד ישוב להתאחד. מה פירוש להתפוצץ לניצוצות? גבורה וקדושה. בימינו זה לא הולך יחד. מי שקדוש על פי רוב הוא בטלן, הוא חלש, הוא ירא. ומי שגיבור על פי רוב הוא גס, הוא לא עדין נפש. אבל החשמונאים היה פי שניים ברוחם, לוחמים גדולים מאוד. יחד עם זה כתוב כהניך הקדושים. הם היו אנשים קדושים. זה התפוצץ בניצוצות, וכמובן נודע לשם, נודע לשם על הניצוצות, נודע לשם שבגלות היו אנשים קדושים שלא נשחקו על ידי הטומאה, והיו אנשים גיבורים שגם שמרו על זקיפות קומה בגלות. אבל שהם התאחדו באדם אחד, זה היה כמעט, זה היה מאוד נדיר. זו אחת מהגדרות של תורת ארץ ישראל, כי מבואר בורות התורה פרק י"ג, התאחדות המקצועות השונים. החשמונאים הם האחרונים. ראשונים, כולם היו. אברהם אבינו, הוא קדוש, עליון, יסוד האמונה, אבל לא הולך למלחמה נגד ארבע מלאכים עם 318 חיילים. יעקב אבינו אדם קדוש, טהור עליון, אבל אחרי מעשה שכם הוא לוחם. ותהי חיטתם על כל הערים אשר מסביבותיהם, כיכר קשות. ומשה רבינו היה לוחם גדול. בגיל 120 ניהל את המלחמה נגד סיחון ואוג, והוא בעצמו הרג אותו. בעצמו. בגיל 120. ויהושע בן נון הוא ראש הסנהדרין, כמו שקיבל תורה מסימן יהושע, והוא ראש הצבא, אותו בן אדם. גם יואב בן צרויה היה שר, ראש הצבא, היה ראש הסנהדרין, או אחד מראשי הסנהדרין. אותו אדם, שלא לדבר על דוד,
שלכן זה נקרא עדינו העצני. כשהיה בבית, היה עדין, ענב. כשיוצא לקרב, היה קשה כעץ. פעם הוא הרג 800 אויבים, ואמר חבל, עוד 200 היה 1,000. זה לא עדינות. אבל מלחמה זה לא מקום עדינות. זה אותו דוד. לכאורה דוד חי 70 שנה וכל כך הרבה במלחמות, מתי הספיק ללמוד תורה ולהיות כזה, להגיע לקדושה? מתי הוא הספיק להגיע לקדושה או ללמוד תורה? זה שתי שאלות. קדושה, גם תמיד אפשר. יהושע בן נון, מסכת גילה ג', הוא ננזף על אי לימוד תורה בלילה, שלא היו לוחמים בלילה. בלילה לא לחמו. פעם אחת דוד לחם בלילה, היה צריך לגמור את הקרב, ואז היה איזה מזהו, כוכב זוהר, ואז הוא לחם יום ולילה ויום. אבל לפי רוב לא לחמו בלילה. היה זמן פנוי. אז יהושע בן נון, השם אמר לו, למה לא למדו תורה בלילה? אמר לו המלאך. אומרת הגמרא, בלילה לא נלחמים. אז יש זמן ללמוד. נוסף לכך, הוא למד הרבה. לפני שהוא הגיע. נוסף לכך. הוא לא לחם מהבוקר עד הערב נונסטופ כל החיים. רואים שהוא היה שופט, היה דיין, לא על כל דבר, הדברים חמורים. ורחבעם ואבשלום היה עומד בחוץ, שואל את האנשים, מה הוא פסק? לא, זה לא טוב. אם אני הייתי פוסק לטובתו. אז הוא גם היה דיין, אז היה לו זמן. ככה כל גדולי עולם. למה פי שניים? כי הרב קוק כותב במאמר שנמצא בסוף ספר מאמר ראייה על מלחמות וזה, ש זה מאמר שהוא כתב לפני כן וצונזר על ידי הבריטים. אז אחר כך הוא נכנס. הוא אומר, אדם צדיק, הוא לא מסתפק לתת שיעורים על הצדק ועל היושר, כאשר באותו הזמן הרשע משתולל, והרשע אומר, תמשיך לדבר. אלא הוא לוחם נגד הרשע. בכל תוקף הוא לוחם, אחרת זה לא רציני, זה לא מספיק. אגב, הרשע שמח, תדבר, ואני באותו הזמן אני ממשיך. לכן צריך להילחם נגד הרשע. אם כן, כולם היו קדושים וגיבורים, כולל החשמונאים. רואים תיאור המלחמות, ספר החשמונאים א', איזה גבורה. ספר החשמונאים א', ספר חיצוני, ספרים חיצוניים משלושה סוגים. יש מלאי יראת שמיים, כגון חשמונא מלך, או ספר יהודית, או יש כאלה מלא עבודה זרה וכפירה, ויש באמצע, זה לא עבודה זרה, זה לא יראת השם, זה כזה ניטרלי, דברת, קשקוש, קשקושים. ספר בנסירה, מלא קשקושים. יש כמה דברים טובים,
חכמים לקחו, שמו בגמרא. אבל השאר אומרים חז"ל בגמרא. אני לא קראתי ספר מנסירה, מעדיף חומש רש"י, אבל הגמרא מביאה דוגמאות. זל דקן קורטמן, אדם עם זקן מדובלל, הוא תלמיד חכם. למה? כיוון שהוא חכם, הוא מתבונן הרבה, אז הוא נשען חכם, אז הוא עושה לו זקן מדובלל. לא תלמיד חכם, לא תלמיד חכם. זה שטויות, נו. ספר חשמונאים ב' הוא לא מלא יראת שמיים. רואים שחשמונאים א' נכתב בעברית, חשמונאים ב' ביוונית. לנו יש רק חשמונאים א' ביוונית. תרגמו לעברית. אבל רואים שזה, מרגישים שזה עברית מתורגמת. ולא חופשי ביוונית. רואים שם את הגבורה הגדולה. היו מועטים, רבים ביד מועטים. צבא יוון, בין 60 אלף ל-120 אלף. אנחנו 3,000. צריך חוכמה וגבורה לנצח בזה. במלחמת השחרור, היינו מעט חיילים נגד 100-200 מיליון וניסח. בגלות התפוצץ וניתוצות. הכל התפוצץ. יהודי פה, יהודי שם. רב פה, רב שם. זה לא סנהדרין לכל עם ישראל. זה אפילו לא סנהדרין לכל מדינה, לכל עיר, ואפילו לא לכל עיר, ולכל בית כנסת. התפזר, התפוצץ, הכל לניצוצות, כולל הגבורה בקדושה. אבל, אומר הרב קוק, זה ישוב להתאחד. אנשים שמזיזים עניינים, הם לא כל כך עדינים. ואנשים עדינים הם בטלנים. איגרת הרב קוק. דתיים יקימו יישוב. הם לא יקימו יישוב, נו. הם בטלנים. הוקם היישוב הדתי הראשון, מאמר התפעלות במאמר הראייה. היישוב הדתי הראשון, כן ירו. טוב, עכשיו הקימו הרבה. אבל ככה זה בגלות. עכשיו, לאט זה חוזר. אנשים שלמים. הוא חייל, הוא קצין, הוא גיבור. אחד עם זה, לומד בישיבה, עדין, ענב, צנוע, נחבא אל הכלים. ואותו, עד כאן היום. יש שאלות? יש שאלות. טוב.